לאן? חפש את זה שם, אני שם. האישה שלי הולכת ללחוץ את הגבר היפהפה הזה. איתה לבקשה יותר אחורה. אני לא יודע אם נצחק ולזכות. כן. יאללה, תקופץ. רגע, שהתחלת. זה פעם. תירגע. בסדר? כן. תראי זה פעם. רגע, למה אין נוסע הרבה? בבקשה. זהו, אנחנו מתבהר. קצת פחות. איפה? לא, קטנה. תעצום את העיניים. כזה גיי. טיפה חום. אם אתה נהנה מזה, אני אשחוט אותך חי. מלא. תראה מזה, אה? איך המושג יש תניה בדומה כמו... אני יודע את זה. אתה יודע לשלוק, אני אחטוף עכשיו? לראות שאתה מצחתי אותו שונה? תעצום את העיניים. זה אני רוצה לך. הוא עושה לשבור גם את הריסים. זה יכול לרוץ לאדום? כן. רגע, זה הורס את השיער? טוב לא מספיק. כל פעם שאתה מגיע בשעה שלו. שנייה. עדיין לא. שם פה ילוקי. כזה דום לגיי, איך הוא מושג באיזה צורות. אתה לא מבין כמה הראש שלי חם עכשיו. בטח כי חברה שלי נוגעת בך, בגלל זה חם לך. איטל גם בזה. איטל, בפאות. שנייה. חם. אתה לא נהנה מזה שחברה יפה שלי נוגעת בך. לא ממש, תודה. גב. מבינה למה לדבר, גב קטן. חמוד. עוד מעט שנגמר רגע. זה חמודה היא. פיצה קטנה וחמודה. אוי, לא סימן לאוזן. לא, אני אגיד לך גם טיפה מודון. וואי, שמו בתוך האוזניים מצובות. עכשיו הוא יראה כמו הלימניון הנשים האלה. וואי, תעשי לו מייבש איטל. רגע, אבל תתקדם טיפה שאני אשב לך את הטוב. כן. גם את זה שלי. זה על העיניים אח שלי. סגור אותם. אתה לא פותח את העיניים, מה שאני אומר לך, אני רוצה לצלם אותך. רגע, אני אדבר. לא, אל תפתח העיניים, שנייה. שנייה. אני אגיד לך תסתכל. מוכן? 3, 4, סע. זה מטה רגע, מוכן? אתה מוכן? איטל, שימי לו את זה ככה על הפרצוף. שימי לו ככה על הפרצוף. מוכנה? אתה לא רואה כלום? לא, אני לא רוצה מנה. חי. שרי? סע. אמא שלך. אתה לא? באמת? נראה לי שהוא צריך לבוא אליי, כי הוא בא עם הצעה, אני שומעת כבר הצעה, הוא בא או להגיד לו שיבוא? החזירו לו את הטלפון. כן, כאילו. לא, הוא נתן את הטלפון שלו להדיר שישים אותו. רגע. כן. תתקשרו אליו עכשיו, הוא צריך להיות עם הטלפון, תשאלי את איפה הוא. כן, הוא מושג איפה הוא. כן. לא, עדיר איתי לו את הטלפון. אוקיי.